אז הגעתי לפני חודשיים, וזה היה קליימקס של שנתיים, שבהם פשוט הייתה הידרדרות איטית, אבל עקבית, שבסוף, בחודשים האחרונים, זה ממש היה ברמה של לצאת מהבית, לעשות קניות, זה כבר היה יומיים אחר כך לשכב במיטה ולא לזוז, זאת אומרת, חוסר אנרגיה מוחלט, כל דבר שאב ממני, כוחות שלא היו לי. אני ממש הרגשתי שהם כבר על ידים ומעבר לזה, וזה כמובן התבטא גם ב... איבדתי שליטה, שליטה באוכל, שליטה ב... פשוט לא רציתי לעשות שום דבר. ניסיתי כמעט כל טיפול אלטרנטיבי, אני חושבת. הרפואה הקונבנציונלית פה מזמן לא יכלה לעזור לי, והגעתי בהמלצה. וזהו, אני מגישה שזה חודשיים, אבל אם היו מול לי לפני חודשיים שאני... יושב פה עם חיוך, זה ממש לא... לא היה לבדתי. אנשים רואים אותי היום ומיד מגיבים לזה. וחברה שלי, דיברנו על זה, חברה שליוותה אותי בזמן הזה, והיא פשוט אמרה לי שזה הציל את חיי. אז אולי זה קצת דרמטי, אבל זה בהחלט שינה לחלוטין את היכולת שלי להתנהל בעולם. אני גם חזרתי ללימודים, אני מסיימת את התזה עכשיו, ואני מרגישה פתאום שהאפשרויות פתוחות בפניי, שזה ממש... ממש מדהים. מה עשית בחודשיים האלה? התרכזתי בעצמי. זאת אומרת, הגעתי לכאן, עשיתי את הטיפולים, הרגשתי את זה, שזה מאוד הפליא אותי, בגלל שהייתי מאוד סקפטית כשהגעתי. ופשוט נתתי לגוף לעשות את שלו. עברתי לתזונה יותר בריאה, לבתי מילנה כאן, ואני פשוט מרגישה את היכולת להתמודד עם כל יום. ויותר מזה גם להסתכל קדימה ולהגיד וואו, זה יהיה כיף, זה לא מפחיד, שזה דבר ממש מופלא מבחינתי. וואו, אז אני מסיימת את התואר עכשיו. מבחינת העבודה אני כל כך מתרגשת, כל הדברים שהלחיצו אותי, פרויקטים שהיו לי עכשיו, אני פשוט מחכה לעשות אותם, לסיים אותם. ונראה, אני באמת, זה נשמע קלישאה לגמרי, אבל באמת היום בבוקר בנהיגה הזכרתי, אמרתי וואו, איזה יופי. נופים יפים, החיים יפים, באמת אפשר לעשות מה שרוצים, זאת אומרת, אני לא יודעת מה הלאה, אבל לפחות זה לא החור השחור שהסתכלתי עליו עד לפני חודשיים. כשאני הייתי במה שמבחינתי היה התחתית של התהום של חיי, אני לא ראיתי דרך החוצה. ואני באמת אמרתי, זאת אומרת, אני אלך למי שצריך, אני אפוץ על רגל אחת ושיר קוואקו, אם צריך, העיקר להגיש יותר טוב. אבל התחושה היא שבאמת אין דרך החוצה. ומה שאני יודעת היום זה שיש, זאת אומרת, אני מצאתי את מה שעבד בשבילי. דברים אחרים לא עבדו, זה עבד מצוין. ואפשר לחזור, אפשר לחזור לחיים שלך שאתה שולט במה שקורה, הם לא מנהלים אותך, אתה מנהל אותם. אז זו תחושה מדהימה, מדהימה, לדעת שזה כיף לצפות למה שיקרה מחר, ולא מפחיד.